שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו דוגמאות לבניית מטריצה מייצגת עבור אופרטור מ-FN ל-FN. עכשיו נראה אופרטור מהמטריצות למטריצות או מהפולינומים לפולינומים. בואו נתחיל. כהרגלנו נזכר תחילה בשלבי הבנייה של מטריצה מייצגת. יש ל-V מרחב וקטורי מעל שדה F, יש ל-T מ-V ל-V, אופרטור לינארי. אנחנו לוקחים בסיס, B שווה ל-V1 עד VN, בסיס כלשהו של V, נתון, אז הנה שלבי הבנייה. שלב ראשון מפעילים t על איברי הבסיס, בשלב השני מחשבים את הקורדינטות של התמונות, tv1 לפי b, ה-tvn לפי b, בשלב השלישי בונים את המטריצה על ידי כתיבת הקורדינטות כעמודות המטריצה המייצגת. בואו נראה את זה. מפעילים t על איברי הבסיס, מקבלים את התמונות. מחשבים את הקורדינטות, הקורדינטות של הראשון מופיעות פה באדום, הקורדינטות של השני מופיעות בירוק וכן הלאה עד האחרון ואת הקורדינטות אנחנו נשים בעמודות. העמודה של הראשון, העמודה השנייה, העמודה האחרונה. זו המטריצה המייצגת. עכשיו נראה דוגמאות במרחב הפולינומים ומרחב המטריצות. אז הנה הדוגמה הראשונה, t מ-r2x ל-r2x, האופרטור הלינארי שמוגדר על ידי. t של px שווה p של 1 ועוד x p-tג. כלומר, כל פולינום, אם אתם רוצים לדעת את התמונה שלו, דבר ראשון תציבו 1, ולזה תחברו x כפול הנגזרת שלו. זה הכל. בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. למצוא מטריצה מייצגת לפי הבסיס הסטנדרטי, 1 x, x בריבוע, ושימו לב שכשכתבתי את הבסיס הסטנדרטי 1 x, x בריבוע, כבר קבעתי עבורנו שהחזקות בפולינום יהיו בסדר עולה. והבסיס השני, הבסיס B, 1 ועוד X ועוד X בריבוע, X ועוד X בריבוע, X בריבוע. זוכרים? אני קוראת לו המשנה לסטנדרטי. למה? נוח לעבוד איתו. אז בואו נתחיל לפי הבסיס E הסטנדרטי. אז מה אנחנו עושים בשלב הראשון? צריך להפעיל T על אברי הבסיס. T של 1, T של X, T של X בריבוע. בואו נפעיל. מה יהיה T של 1? כתוב לנו. P של 1. אם הפולינום PX שווה ל-1, זה אומר, לא משנה איזה ערך של x אתם מציבים, תמיד מקבלים 1. לכן P של 1 זה 1. כשגוזרים, מקבלים 0, כופלים ב-x, ולכן יהיה לי 1 ועוד x כפול 0. 1 ועוד x כפול 0. מה יקרה כשנחשב t של x? בפולינום t של x. סליחה, בפולינום PX מציבים x שווה ל-1, מקבלים 1. גוזרים, מקבלים 1, כופלים ב-x, מקבלים x כפול 1. 1 ועוד x כפול 1, סך הכל 1 ועוד x. ואחרון, אותו דבר, ב-x בריבוע נציב 1, נקבל 1, ועוד x כפול הנגזרת. מה הנגזרת של x בריבוע? 2x. סך הכל מה קיבלנו? 1 ועוד 2x בריבוע. סיימנו את השלב הראשון, הפעלנו t על אברי הבסיס. עכשיו, את התמונות האלה נכתוב באמצעות הבסיס הסטנדרטי. כל הזמן עובדים עם אותו בסיס. אז איך כותבים את 1 באמצעות הבסיס הסטנדרטי? 1 כפול הראשון, 0 השני, 0 השלישי. איך כותבים את 1 ועוד x באמצעות הסטנדרטי? נכון, בדיוק כמו שזה כתוב. 1 כפול הראשון, ועוד 1 כפול השני, ועוד 0 השלישי. וגם האחרון. 1 ועוד 2x בריבוע, זה יהיה 1 כפול הראשון, 0 השני, ו-2 השלישי. בסיס סטנדרטי, מה שאנחנו רואים, המקדמים שאנחנו רואים, אלה המקדמים בצירוף הלינארי. לכן לכתוב באמצעות בסיס סטנדרטי קומבינציות לינאריות זה מאוד פשוט. זהו, נשאר לנו. סיימנו את השלב השני, עוברים לשלב השלישי. פשוט לשים את המקדמים בעמודות. 1, 0, 0, עמודה ראשונה. 1, 1, 0, עמודה שנייה, 1, 1, 0. והעמודה השלישית, 1, 0, 2. סיימנו לבנות את המטריצה המייצגת, T, לפי הבסיס הסטנדרטי. בואו נעבור לבסיס השני. הנה שוב תזכורת של ההעתקה שלנו, תזכורת של הבסיס B, ועכשיו נפעיל. שלב ראשון, נפעיל עם T על איברי הבסיס. אני אעשה קודם בעל פה את זה, ואחרי זה נראה את התוצאות של כל השאר. 1 ועוד X ועוד X בריבוע. אנחנו צריכים לחשב P של 1. כשמציבים פה 1, אנחנו מקבלים 3. ועוד x פעמים הנגזרת. כשאנחנו נגזור את זה, אנחנו נקבל 1 ועוד 2x. ולכן סך הכל יש 3 ועוד x פעמים 1 ועוד 2x. פותחים סוגריים, מסדרים יפה, מקבלים 3 ועוד x ועוד 2x בריבוע. בואו נחשב את האבבה טוב. מציבים פה 1, מקבלים 1 ועוד 1 זה 2. ועוד x פעמים הנגזרת. הנגזרת זה 1 ועוד 2x. שוב, פותחים סוגריים, מסדרים יפה, מקבלים 2 ועוד x ועוד 2x בריבוע. והאחרון, t של x בריבוע, מציבים אחד, מקבלים 1 ועוד x פעמים הנגזרת, 2x. סך הכל, אחד ועוד 2x בריבוע. סיימנו את השלב הראשון. עכשיו מגיע השלב השני, וכאן זהירות, כי אנחנו צריכים את 3 ועוד x ועוד 2x בריבוע, לכתוב באמצעות הבסיס b. ולא הבסיס הסטנדרטי. ולכן המקדמים שאנחנו רואים פה, 3, 1, 2, אלה לא יהיו בהכרח המקדמים שאנחנו מחפשים. צריך לחשב אותם. אז הנה איך אנחנו עושים את זה. תבדקו את החשבון לבד. זה יהיה 3 ו-1, מינוס פעמיים ו 2 ועוד 1, ו 3 זה הצירוף הלינארי באמצעות הבסיס b, שייתן לנו בסופו של דבר 3 ועוד x ועוד 2x בריבוע. אני אראה לכם רק את הראשון. כדי לקבל את השלוש הזה, יש לי רק מקום אחד שאפשר לקבל ממנו שלוש, מ-v1, כי פה אין אחד ופה אין אחד. לכן אין לנו ברירה, חייבים לקחת את v1 שלוש פעמים. אבל כשאני לוקחת שלוש ו-אחד, יהיה לי גם שלוש איקס ושלוש איקס בריבוע. אבל כמה פעמים אני רוצה את איקס? רק פעם אחת. מאיפה אני אתקן? אני יכולה לתקן רק מ-v2. אז אם יש לי שלוש ואני רוצה אחד, אני צריכה להוריד אותו פעמיים. אבל אני מורידה גם פעמיים את x בריבוע, ולכן אני גם אשאר עם 1x בריבוע. אבל אני רוצה שני x בריבוע, ולכן אין ברירה, אני חייבת את v3 להוסיף פעם אחת. אם אתם מצליחים לעקוב אחרי החשבון בעל פה, תעשו אותו. כי זכרו, המקדמים האלה תמיד קיימים והם תמיד יחידים. הצלחתם לנחש את הפתרון, זאת התשובה. לא הצלחתם? לא נורא. כתבו פה אלפא, בטא, גמא, ומיצו את המקדמים. עכשיו אני אראה לכם מה יוצא הבא בתור. אני מניחה שאתם כבר מבינים שזה יתחיל משני V1. עכשיו פה יהיה לי שני X ואני רוצה רק X, אז אני אוריד פעם אחת. יהיה לי רק X בריבוע אחד, אבל אני רוצה שניים, לכן אני אוסיף אחד. והנה בדיוק, פעמיים V1, מינוס V2 ועוד אחד V3. ומה יהיה האחרון? אני מקווה שתצליחו כבר לעשות את זה לבד. V1, מינוס V2 ועוד פעמיים V3. זהו. סיימנו לעשות גם את השלב השני. עכשיו מה נשאר לנו לעשות? רק לשים את המקדמים בעמודות, ולכן המטריצה t לפי הבסיס b תהיה המטריצה הזו. 3 מינוס 2, 1, עמודה ראשונה. 2 מינוס 1, 1, 2 מינוס 1, 1, עמודה שנייה. והעמודה השלישית, 1 מינוס 1, 2, בדיוק כפי שכתוב כאן. זה היה השלב השלישי והאחרון בכתיבת המטריצה המייצגת. בואו נראה דוגמה נוספת. יש לנו a שווה למטריצה 1 מינוס 1, 2 מינוס 2, ויש לנו t מ-r2, 2, -2 ל-r, 2, 2, אופרטור מהמטריצות למטריצות, לינארי, שמוגדר על ידי t של b שווה ל-a כפול b. אנחנו רוצים למצוא מטריצה מייצגת של t לפי הבסיס הסטנדרטי. אה, יש לך רעיון בשבילנו. ראינו בשיעור הקודם שאם אנחנו מגדירים t של v שווה ל-a כפול v, אז המטריצה a היא המטריצה המייצגת לפי בסיס סטנדרטי. זהו, אז לא צריך לעשות כלום. הנה, המטריצה כבר נתונה פה. אה, אבל זכרו היטב כי זו נקודה מאוד מבלבלת. הדבר הזה היה נכון כשהעתקה שלנו הלכה מ-r2 ל-r2, מ-fn ל-fn. t של v שווה ל-a,v, אז a מייצגת לפי סטנדרטי. אבל כשאנחנו הולכים מהמטריצות למטריצות, לא ייתכן, הרי לא יכול להיות שהמטריצה המייצגת תהיה 2 על 2, כשמימד המרחב שלנו הוא 4. סדר המטריצה המייצגת הוא לפי מימד המרחב. כשאנחנו הולכים מהמטריצות 2 על 2 למטריצות 2 על 2, מימד המרחב הוא 4, לכן המטריצה צריכה להיות 4 על 4, והיא לא יכולה להיות המטריצה A שכתובה פה. כדי שלא נתבלבל, בואו נשנה לה את השם. נקרא לה M. למה? אה, זה פחות מבלבל, T של B שווה MB, זה לא מה שאנחנו רגילים, TV שווה AV. אז איפשהו, אולי נתבלבל פחות, אבל זהירות, זה כי זו נקודה קצת מבלבלת. תמיד בדקו. שהמטריצה המייצגת, הסדר שלה, שווה למימד של המרחב. זהו, בואו נצא לדרך. אז אנחנו רוצים מטריצה מייצגת לפי סטנדרטי, t של e1 זה m כפול e1. זוכרים מה זה e1 בבסיס הסטנדרטי? אז הנה m, 1 מינוס 1, 2 מינוס 2, זו המטריצה שנתונה לנו פה, כופלים ב-e1, המטריצה הראשונה בבסיס הסטנדרטי, 1, 0, 0, 0. מה, מה אנחנו מקבלים מהכפל הזה? המטריצה... m כפול 1,0 זה העמודה הראשונה, 1,2. המטריצה m כפול עמודת אפסים זה עמודת אפסים. לכן זאת התוצאה. הלאה, t של e2 זה m כפול e2. הנה m והנה e2. המטריצה השנייה בבסיס הסטנדרטי היא 0,1,0,0. m כפול עמודת אפסים נותן עמודת אפסים. m כפול 1,0 נותן את העמודה 1,2, העמודה הראשונה של m. t של e 3 זה m כפול e3, הנה m, כופלים במטריצה השלישית של הבסיס הסטנדרטי, m כפול 0, 1 זה העמודה השנייה של m, מינוס 1, מינוס 2, m כפול עמודת אפסים, זה עמודת אפסים, והאחרון, t של e 4 זה m כפול e4, האיבר הרביעי בבסיס הסטנדרטי, הנה m, הנה e4, m כפול עמודת אפסים, ייתן לי עמודת אפסים, n כפול 0, 1 ייתן לי את העמודה השנייה של m, מינוס 1, מינוס 2. הנה, זהו, סיימנו להפעיל t על אברי הבסיס הסטנדרטי. מה עושים עכשיו? כותבים צירופים ליניאריים. זוכרים? איך כותבים 1, 0, 2, 0 באמצעות הבסיס הסטנדרטי? 1 כפול הראשון, 0 השני, 2 השלישי, 0 הרביעי. אותו דבר כאן, בדיוק סדר הופעת האיברים זה בדיוק המקדמים של אברי הבסיס הסטנדרטי. 0, 1, 0, 2, 0, 1, 0, 2. וכנ"ל לגבי השלישי, מינוס 1, 0, מינוס 2, 0, האיברים לפי הסדר כופלים את איברי הבסיס הסטנדרטי, והנה האחרון. זהו, אם כך, מה תהיה המטריצה המייצגת? בואו נזכר במה שראינו. את התמונות כתבנו באמצעות הצירופים האלה, ולכן, T, היא המייצגת של T, לפי הבסיס הסטנדרטי של המטריצות 2 על 2, היא העמודה הראשונה זה המקדמים של הראשון, העמודה השנייה זה המקדמים של השני, וכן הלאה. וכמו שאתם רואים, זו ממש לא המטריצה A, שאחר כך שינינו את שמה ל-M, שהייתה נתונה. אבל כשאנחנו עובדים עם הבסיס הסטנדרטי, שימו לב שהמטריצה M מסתתרת כאן. אה? 1 מינוס 1, 2 מינוס 2, הנה היא 1 מינוס 1, 2 מינוס 2, והיא מסתתרת בעוד מקום, אתם רואים? הנה, 1 מינוס 1, 2 מינוס 2. אז זאת לא המטריצה המייצגת, אבל המטריצה המייצגת מסתתרת פה בפנים. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? נשאר עם אותה העתקה t של b שווה ל mb ונמצא מטריצה מייצגת לפי בסיס אחר, s של... המטריצות 2 על 2, מי יהיה הבסיס S? זוכרים מי זה? המשנל הסטנדרטי. כשהאחדים הולכים ומתווספים, או הולכים ונעלמים, אנחנו קוראים לו, סליחה, לא אנחנו, אני קוראת לו המשנה לסטנדרטי. טוב, אז מה זה T של S1? M כפול S1. לוקחים את המטריצה M, כופלים ב-S1, 1, 0 זה העמודה הראשונה, 0, 0 עמודת אפסים. הלאה. t של s2, m כפול s2. העמודה הראשונה, הנה, שוב פעם העמודה הראשונה, הנה. הלאה? m כפול s3. העמודה הראשונה ועוד העמודה השנייה, שזה 0, 0. הנה. ו 0 פירושו העמודה הראשונה, 1, 2. הנה. והאחרון, m כפול 1, 1, זה סכום של העמודה הראשונה והשנייה, זה עמודת אפסים. ועכשיו יש לנו... עוד פעם סכום של העמודה הראשונה עם העמודה השנייה, עוד פעם עמודת אפסים. ולכן t של s4 יצא לנו 0. זהו, סיימנו את השלב הראשון. מה עושים עכשיו? זכרו, כותבים את המטריצות האלה כצירוף לינארי של הבסיס הנתון s, ולא של הבסיס הסטנדרטי. לא להתבלבל בנקודה הזו. אז בואו נעשה את הצירופים. שוב, המשנל הסטנדרטי, מאוד קל לעבוד איתו, אפשר לראות בקלות שאת האפס הזה אפשר לקבל אך ורק מ-S4. ולכן את S4 לוקחים אפס פעמים. אז בינתיים יש לנו רק אפסים. בפינה כאן אני רוצה שתיים, אפשר לתקן את זה רק עם S3, לכן את S3 אני לוקחת פעמיים. הנה. הלאה, עכשיו פה יש 2, אבל פה אני רוצה 0. איך אפשר לתקן? אפשר לתקן רק עם s2. לכן את s2 אני אקח מינוס 2 פעמים. למה? כדי לבטל את ה-2 שיש לי, מינוס פעמיים. עכשיו, ה-0 הזה יופיע לי גם פה, כי כשאני מתקנת את זה, אני מתקנת גם את הפינה הזאת. ולכן אני רוצה 1, אז את s1 אני אקח פעם אחת. זהו, לא מסבירה יותר, כבר ראינו את זה יותר מפעם אחת. ומה עושים אם אתם לא מצליחים לנחש? שוב, אותו דבר, אלפא, בטא, גמא, דלתא, ופותרים את המשוואות. המשוואות לא אמורות לצאת מסובכות, ולכן אפשר פשוט לפתור משוואות, ובמקום לנסות לנחש את הפתרון. הפ... אז הנה הקומבינציה של זה, 0S1 מינוס 1S2, ועוד 0S3, ועוד פעמיים S4, ומה שאנחנו מקבלים בשלישי, וגם הרביעי. מה עושים עכשיו? סיימנו את השלב השני, עוברים לשלב הבא. רושמים את המקדמים בעמודות. המטריצה מייצגת את t, לפי הבסיס s היא. העמודה הראשונה, 1 מינוס 2, 2, 0. 1 מינוס 2, 2, 0. מה תהיה העמודה השנייה? 0 1, 0, 2. והעמודה השלישית, מינוס 1, 1, 2, 2. והעמודה הרביעית, עמודת אפסים. זהו. סיימנו לבנות את המטריצה המייצגת של t לפי הבסיס s. יש לנו אינסוף מטריצות מייצגות, אנחנו בנינו שתיים לפי הבסיס הסטנדרטי ולפי המשדל הסטנדרטי. בואו נראה דוגמה שלישית. שימו לב, v מרחב וקטורי מעל f, ID, d, זוכרים? העתקת הזהות, מ-v ל-v אופרטור הזהות. איך הוא מוגדר? אני מזכירה לכם. ID של V שווה V. לפעמים אנחנו כותבים ID ולפעמים פשוט כותבים I. למה כתבתי הפעם ID? מיד אתם תראו. ID של V שווה V לכל V ב-V. העתקת הזהות מעתיקה כל וקטור לעצמו. מה אנחנו רוצים לעשות? ניקח בסיס כלשהו B, ב, ב 1 ו-2 עד VN, איזשהו בסיס, לא משנה איזה. ונבנה מטריצה מייצגת של העתקת הזהות לפי הבסיס B הזה שבחרנו. אז מה אנחנו עושים? שלב ראשון, מפעילים T על איברי הבסיס. T של V1 זה V1, כי I... טוב, זה לא T, זה ID. ID של V1 זה V1. איך כותבים את V1? באמצעות V1 ו-2 עד VN. מאוד פשוט. זה 1 v 1 ועוד 0 v 2 ועוד 0 VN. ID של V2 זה V2, כי ID, מה עושה ל-V2? משאירה אותו V2. איך כותבים V2 באמצעות V1 עד VN? נכון, 0 ו-1, 1 ו-2 ועוד 0 ו-N. ככה ממשיכים עד האחרון. ID של VN זה VN, איך כותבים VN באמצעות V1 עד VN? 0 ו-1 ועוד 0 ו-2 וכן הלאה, ועוד פעם אחת VN. זהו, סיימנו גם את השלב הראשון וגם את השלב השני. מה עושים עכשיו? צריך לכתוב את המקדמים בעמודות. לכן, ID לפי B ולא משנה מי זה B, לכל B זה יראה אותו דבר. העמודה הראשונה, 1 והכל אפסים, העמודה השנייה, 0, 1 וכל השאר אפסים, וכן הלאה, העמודה האחרונה, 0, 0, 1. ושימו לב מה קיבלנו, קיבלנו את מטריצת היחידה. כשיש לנו את אופרטור הזהות, לא משנה לפי איזה בסיס נבנה מייצגת, תמיד נקבל את אותה מטריצה. מטריצת היחידה, I, D לפי B, לכל B, לכל בסיס B, שווה ל N, מטריצת היחידה מסדר N על N. וזו הסיבה שבעצם אנחנו קוראים למטריצת היחידה I, האות I מהמילה identity, העתקת הזהות, אופרטור הזהות. במקום להשתמש באות U, מטריצת היחידה, יחידה זה unit. היינו אמורים לקרוא לה U, למה קוראים לה I? I המטריצה זה I העתקת הזהות, כי לא משנה לפי איזה בסיס תבנו, תקבלו תמיד את מטריצת היחידה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.